של המשאבה, אוקיי? וזה הפלטה של המשאבה. משאבת עם פלר גומי, עם גומי בפנים, זאת שאם תעבוד בלי מים היא תתקלקל. מקבלת הנאה מהמנוע ישירות. כן, לא דרך רצועה ולא דרך שום דבר. אז כאן גם אם הרצועה נקראת, מים ימשיכו לצאת. המים ימשיכו לצאת. הרצועה פה מחוברת רק לאלטרנטור, אתם רואים? אין פה משהו אחר. אז הפלטה של המים, אתם רואים, יוצאת מפה, ואפשר לראות שיש צינור שממש נכנס לתוך הראש. רואים? נכנס לתוך הראש. שם הקדחים. עכשיו, בתוך הראש, אני לא יכול לחתוך לכם את המנוע ולהראות מה יש. אבל בתוך הראש, המים עוברים איזשהם תעלות. בין היתר, בין התעלות שהן עוברות, יש איזושהי סעפת אחת שתצא תמיד לפלטה. זאת אומרת, יש צינור אחד, בואו נסתכל עליו קודם. שמערב את הגזים עם הנוזל? כן, זה נקרא מיקסינג.